הליצנות, רבותיי, מובילה לבאר פי פחת. זה ממש חורבן. עכשיו הייתה אצלי איזו אישה, סייעתא דשמיא, בכיתי להשם שיזכה אותי, לזכות אותה, לשמור טהרת משפחה, והסכימה, השתבח שמו, תודה לשם, איך שמחתי. מה היא אומרת לי? הרופא אמר לי שהוא לא ממליץ על שמירת טהרת משפחה. מה? אמרתי לה, מה, למה, מה, כאילו? מה, יש איסור דה רופאים לשמור? יש איסור דה רייטה, איסור דה רפואה? היי, לא, הוא אמר שלא תמיד, מסתדר, ולא יכול להיות ילדים. לפי דברים שלא הדתיים צריכים להיות בלי ילדים. אני רואה דווקא שלדתיים יש ילדים, אתה פותח דלת, עפים, נופלים עליך ילדים. אצל החילונים אתה פותח את הדלת, נכנס וחפש את הילד. אז היא התחילה לצחוק. כן, שמה לה שהוא מבלבל את המוח. ותראו, אנשים מאמינים, היא יודעת שהוא מדבר שטויות. כן, אתה... מה את מאמינה לטופטאו הזה? אמרתי לה, תדעי לך, בגלל שזה תורה הוא אומר את זה. זה פשוט לא להאמין. איך אתה רופא? אותיות אפר, לא יודע מה אתה, טמבל שכמוך. אתה תגיד לי שאני אעבור על איסור כרת ביחד עם בעלה, תגיד לי, את טיפש וטופה שכמוך. איך אתה לא מפחד? רבותיי, אני לא יודע. מילא אתה חוטא לעצמך, אתה מחטיא אחרים בשם רפואה. מה הטמטום הזה? ליצנות. אל תחשוב שליצנות צריכה להיות צחוק. לא, ליצנות הוא גם אומר דברים שכביכול נראים, וזה ליצנות.